שזה מיק. בקיץ הזה הולך לרדת מבול. אני עומד להוריד מבול שימשך 40 ימים ו40 לילות. ערוץ מיק קופץ למים ומביא לכם את סיפור תיבת נוח כמו שלא שמעתם מעולם. סוף סוף הזמן לזהור. זאת תחרות שירה. אריה, נו אהבתם? רוצים לראות איך יצרו את הדמויות? צפו בספיישל מאחורי הקלעים של התיבה של נוח. ענו לחידון באפליקציה ואולי תזכו בכרטיסים. מים, אדמה, אש, אוויר. לפני שנים רבות, רואים שזה מיק. אתם מוכנים ילדים? כן, קפטן! אז תגידו! רואים שזה מיק. בקיץ הזה הולך לרדת מבול. אני עומד להוריד מבול שימשך 40 ימים ו40 לילות. ערוץ מיק קופץ למים ומביא לכם את סיפור תיבת נוח כמו שלא שמעתם מעולם. סוף סוף הזמן שלי לזהור. זאת תחרות שירה. אריה, נו לראות איך יצרו את הדמויות? צפו בספיישל מאחורי הקלעים של התיבה של נוח. ענו לחידון באפליקציה ואולי תזכו בכרטיסים. יש פה גליאטור. היא מצאה אותה, אני אקרא לך אהוב. אני כל החיים אשמור עלייך. היא גידלה אותה, ועכשיו היא מצילה אותה. נותר יגואר אחד באזור שלנו וימיו ספורים. עד להציל אותו! את השתגעת או מה? ערוץ מיק לוקח אתכם עמוק לים ציידים! הם רוצים אחריהו! בהרפתקה על חברות חוצת גבולות. לעבור למקום בטוח, זה הכי חשוב. אני אשמור עליי חברה. אנחנו יחד בזה. רוצים לראות איך צילמו כל כך רחוק? צפו בספיישל מאחורי הקלעים של אמילי והיגואר. ענו על החידון באפליקציה ואולי תזכו בכרטיסים. אתם מוכנים ילדים? כן, קפטן! אז תגידו! כן, קפטן! בתוך הננס הוא חי לו שם. כן! חי לו בכיף מתחת לים. כן! כך לחיות הייתם רוצים.